אני מוצא מלא חרטות באינטרנט שמבטיחים לכם חיתוב קצר ומהיר וכל מיני קיצורי דרך למיניהם. חשוב לציין שיש לתחרות פיתוח גוף בעוד חודשיים בדיוק, ומה אכפת לי לנסות דברים שיכולים לעזור לי להתחתב לקראת התחרות הזאת ולהגיע הכי טוב שאני יכול? אז אני הולך במשך 30 יום לקחת שורף שומן טבעי שיעזור לי להתחתב. אז הלכתי לדארק וויב, למקום שבו נמצאים כל המוצרים הכי נוראים והכי מסוכנים בעולם. iHerb. אז כמובן ש-iHerb זה אתר של מוצרים טבעיים בלבד, ואין שום דבר שהוא לא חוקי שם, אז הזמנתי משם. אני הולך לקחת אותו במשך 30 יום, ונראה באמת אם הוא יצליח לכתב אותי. בנוסף לכדור הזה אני הולך לעשות דיאטה מאוד מאוד קשוחה, על גירעון קלורי די גדול והרבה מאוד אירובי שאני עושה במהלך ההכנה לתחרות הזאת שלי. יש לי כל בוקר 55 דקות אירובי, אחרי זה בערב אימון כוח, ועוד 45 דקות אירובי פעמיים ביום. אז זה אומר שעם הכדור או בלי הכדור אני בכל מקרה אמור להתחתב, השאלה היא אם זה יכול לזרז עניינים. טוב, אז זה היום הראשון, והמאמן שלי כתב לי לקחת בדיוק 15 מיליגרם מהכדור הזה, ובכל כדור יש 2.5 מיליגרם. זה אומר, בחישוב מהיר, 6 כדורים. טוב, אז מבחינת תופעות לוואי, מרגיש לי שהגוף עייף ועובד קשה, ויש לי קצת אור ברווז, ויש לי קצת דפיקות לב חזקות כאלה, אבל לא משהו ברמה שמסוכנת יותר מדי. כשלוקחים כמות כזאת של כדורים על בטן ריקה, זה ברור שזה ישפיע, וברור שזה יהיה מורגש באותו רגע. בשנייה שאני אוכל, הכל עובר, זה בסדר. אנחנו נתקדם לנו לארוחה הבאה, היום אין אימון, יש לי עוד אירובי בערב, וכל יום אני לוקח את השישה כדורים האלה בבוקר, במשך 30 יום, ואנחנו נראה איך נתקדם. אז ביום הרביעי לוקח את הכדורים כרגיל בבוקר, ויוצא ישירות לאירובי על בטן ריקה, בשמש, בחום, היה לי מאוד מאוד קשה, ותראו מה קרה. היי, טוב, אז עצרתי פה רגע, כי הלב שלי לא כיף, ואני צריך לנשום קצת אוויר. הלב דופק חזק, וצריך טיפה להרגיע את הרגליים, אני עוד מעט אקום. אז האימונים, חשוב לי סופר לציין שהאימונים ממשיכים ממש כרגיל. אין שום שינוי בתוכנית אימונים שלי, חוץ מזה שאני טיפה יורד במשקלים, אבל לא משהו דרסטי מדי. מרגיש טוב, מרגיש בפאמפ מעולה. פאמפ של חזה, כתפיים ויד אחורית באימון פוש. כמובן שזה האימון האהוב עליי והחביב עליי ביותר. אם אתם אוהבים אימון אחר, אתם ממש מוזרים, תרשמו לי פה למטה, מעניין אותי לדעת מה האימון המועדף עליכם, שאותו אתם הכי אוהבים לעשות ויש לכם את הפאמפ הכי גדול והכי יפה, תרשמו פה למטה ונמשיך בסרטון. טוב, אז חזרנו מהאירובי בוקר, ועכשיו אנחנו עם הארוחה הראשונה במהלך היום. יש לי פה חזה עוף וקישו, זה הכל, עם קצת קטשופ מלמעלה. אני מה זה לא רעב, באמת, אני לא מרגיש שאני רעב בכלל, לא יודע אם זה קשור לכדור, לא נראה לי. אני לא רעב כי זה ממש מוזר ופסיכולוגי, והתחרות ממש מתקרבת, ובגלל זה אני כנראה לחוץ, וזה גורם לי לרצות להתמיד במטרה, בתכלס, לרצות להתמיד בתפריט כמו שצריך, והנה אני עושה את זה, איזה כיף. והיום אני מקווה שבאימון יהיה לי יותר קל, כי אני באמת ממש בלחץ מאתמול, שאתמול היה באמת אימון קשה. אני מקווה מאוד שיהיה קל ויהיה טוב. אבל אנחנו ממשיכים לתת בראש, ממשיכים לקחת את הכדור כל יום. טוב, אני יכול להגיד לכם שהמצב הגופני פיזית לא כזה השתנה. הבטן שלי די דבוקה, והגב שלי די חטוב. אני כרגע במצב ממש ממש טוב מבחינת פיזיק. אני מקווה מאוד לא לאבד את זה בכל ההכנה לתחרות הזאת. לשנות דברים יותר מדי דרסטיים, זה יכול להיות מסוכן, כי אתה מאבד מסת שריר ממש ממש בקלות. בינתיים לא איבדתי יותר מדי מסת שריר. כן החלשתי באימונים, שזה בסה, אבל זה כן קורה בתהליך הזה כבר, ואני חודש לפני תחרות, אז ברור שזה מה שקורה. בינתיים פיזיק נחמד ביותר. נשאר די גדול, על אחוז שומן די נמוך. תקשיבו, אני מרגיש מזעזע. פשוט מזעזע, צריך לאכול, צריך לאכול דחוף, כי על בטן ריקה זה הכי קשה. על בטן ריקה זה הכי כואב, וזה, הלב שלי דופק, ושוב, יש לי אור ברווז כזה מעצבן. אנחנו חייבים להבין מה קורה פה. אז היום אני נוסע למאמן כושר, אחד הגדולים בארץ, אור גידי, להתייעץ איתו גם מה הוא חושב על היום בין, ונראה אם באמת הוא מכיר את זה ואנשים מודעים. בוא נראה. טוב, אור, אני לוקח יום בין. יואו! לא טבעי! כמה אתה לוקח, אבל בוא נראה רגע, שנייה. אם אתה מקצוען, הוא מומחה. תעצום אוזניים. אם הוא לוקח פחות מ-10 ביום, זה סתם מינון לא אפקטיבי. מה, כמה אני לוקח? כמה? 15 מיליגרם. יופי, אתה יודע למה? 6 כדורים. בגז, כי ככה גם החברות תזונה עושות כסף, וגם האנשים אומרים, התוספים האלה לא עובדים. כי כמה מיליגרם יש לך בכדור? 2.5, יופי. ואז בן אדם קונה יום בין, כי אגב, הוא אומר שזה עוזר לשריפת שומן, זה טבעי, זה טוב, זה סבבה. ואז יש בכדור 2.5, אז כמה הוא שותה? קצת. אחד. כמו שאנחנו רואים פה, אגב, זה אתר בשם אקזמיין, אוקיי? אתם יכולים פשוט להיכנס לפה ולרשום כל תוסף תזונה, פשוט לראות עליו את כל המחקרים ואת כל מה שצריך. חזק. סבבה, יש חלק של התוספים שכאילו, אתה צריך לעשות מנוי לאתר, אבל מה שטוב באתר הזה, הוא לא מוכר תוספי תזונה. אז זה להם אינטרס למכור לך או משהו. אז אם נגיד נלך לפה על יום בין, אנחנו נראה שרשום שבן אדם שהוא בטווח של ה-68 קילו, צריך 14 מיליגרם ביום.
עד 91 קילו זה 18, התזמון הכי יעיל שלו זה אחרי פסטינג, שזה בעצם אחרי הצום של הלילה. הצום של הלילה. עשירי צניחה ענקית במשקל, ירדתי יותר מדי במשקל, מה שממש מלחיץ אותי, ושלחתי הודעה למאמן שלי ואמרתי לו, תקשיב, אני ירדתי יותר מדי במשקל, מה עושים? מפה לשם אנחנו נחליף כנראה איזשהו משהו בתפריט ונוריד קצת מהכמות של האירובי. אני ממש לא אמור לצנוח ככה במשקל ונחכה באמת שהמאמן שלי יענה לי, כי זה סופר חשוב ובאותם רגעים כאלה שאני לא כל כך יודע מה הולך להיות ולמה זה מתנהל ככה, צריך לשים לב לכל דבר, כל דבר וכל שינוי בתפריט או בתוכנית, גם בתוכנית האימונים שלכם. אם אתם מצרפים איזשהו משהו חיצוני שעד עכשיו לא עשיתם, השינוי יגיע. אירובי של בוקר עם אורחת מיוחדת, חושב שזה עובד עליי הכדור הזה? קיבלתי עדכון מהמאמן שלי שאפשר להוריד באירובים, ומה שאומר שהכדורים עובדים. אז היום היום ה-19, ומצטרף אלינו שחקן חיזוק מטורף, שלא ציפיתי לזה בכלל, חברים. המאמן שלי כתב לי לא מזמן שהוא רוצה להוסיף לי כדור מסוים, שכחתי לגמרי שהזמנתי אותו, הנה מאייר פה הקופסה, שנקרא דים. נראה מה הוא עושה ומה הוא נותן לי מבחינת הורדה במשקל וירידה במשקל בצורה טבעית ואמיתית ובריאה. אז בסופו של דבר אני הולך לקחת 200 מיליגרם ביום, שזה כדור אחד בדיוק. באמת שהניסוי הזה על עצמי הוא סופר מעניין, כי אני בכל מקרה בליווי של מאמן, ולא הייתי לוקח את זה סתם, ולא הייתי ממליץ את זה סתם לאנשים. אני רוצה לראות אם זה עובד עליי, תוך כדי גם אירובי יומי וגם גירעון קלורי די גדול והכנה לתחרות. ממש לא הייתי ממליץ לקחת את זה סתם ככה ולהזמין כדורים כאלה מהאינטרנט, כי לא יודע כמה חשיבות יש להם, לא שהם מסוכנים או לא שיש להם איזה שהם תופעות לוואי מסוכנות ולא טובות. פשוט צריך להתמקד באימונים שלכם ובתזונה שלכם לפני כל הדברים האלה ולפני כל התוספים האלה. ואם הגעתם עד לפה בסרטון הזה, בבקשה חברים, תעזרו לי מאוד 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 אם תשימו סאב לערוץ ולייק לסרטון. אני ממש ממש משקיע ביוטיוב לאחרונה, וחשוב לי מאוד להגיע ל-50,000 סאבים, ואחרי זה היעד הבא יהיה 100,000, ואנחנו נעשה את זה, ואנחנו נעשה את זה ביחד איתכם פה. בבקשה בבקשה, מעריך את זה ממש ממש, כל מי שלוחץ פה עכשיו על הסאב, מלך. עוד יום עם הכדור ועוד עדכון למאמן שלי שהוא צריך לראות בדיוק איך אני נראה, אז אני מעדכן אותו בדיוק בתמונות של כל פוזה שהולכת להיות בתחרות הזאת, ואני מתחתב לאט לאט. גם באימון היום היה לי מאוד מאוד קשה, אבל נותנים בראש, נותנים כל מה שאפשר. אימון גב היום, כיף, טירוף, מחר כרגיל. יום 29, לוקח את הכדורים כרגיל, הם כמעט נגמרו, נשאר לי רק למחר. מפה יוצא לעיר היפהפייה שאני שונא, תל אביב, הולך לי בכיף שלי ועושה אירובי של 55 דקות, בדיוק כמו כל ה-30 יום הקודמים, וחוזר הביתה. 90 גרם בדיוק של קציצות חזה אוף, זירו כמובן חשוב, 20 גרם חמת בוטנים, ושתי ביצים שלמות, בתיאבון. היום ה-30, חברים, היום ה-30, התחלנו עם אחד חמוד ומקסים, סיימנו עם שניים, ואנחנו מסיימים עכשיו עם התהליך הזה, שהיה מאוד מייגע. מפה יוצא לאירובי כרגיל, בטן ריקה, שימו לב, אני נראה פשוט חטוב, הרבה יותר חטוב ממה שהייתי. המשקל גם השתנה ומראה באמת שהתקדמתי. לא יודע אם זה עם הכדור, כנראה שלא. כנראה שמה שקידם אותי ומה שגרם לי להתחתב עכשיו עוד יותר, זה כל שאר הדברים, זה התזונה, זה הדבר הכי חשוב. האימונים, שזה הדבר השני הכי חשוב. האירובי, שזה הדבר השלישי הכי חשוב. ושינה טובה ושתיית מים. וכל כך הרבה דברים שמתנהלים ביחד בצורה מושלמת, בלי חריגות בכלל, אז הוספנו גם איזה כדור. אז אין לדעת אם זה הכדור או לא הכדור. בכל מקרה, תודה שצפיתם, אני הייתי שון חלבון, תשארו חלבונים לנצח, להתראות.